נכון אלישע, אלא אם כן למישהו זה נורא בוער, עד חמש בבוקר יש זמן. אחרון, זה אחרון, נגיד. זה בסדר. אני הרגשתי שצריך להוסיף משהו על שימון. אני במלחמת השחרור הייתי בן חמש, ככה שלא יכולתי להשתתף בקרבות, וגם לא להבין מה שבדיוק קורה. אבל את שימון אבידן אני חושב שהכרתי היטב. הוא היה חבר עין השופט, כפי שכולכם יודעים. הוא היה מה שקראנו אז אבא בקבוצה שלי. היה לו בת באותה קבוצה שני, אפילו כשהוא השתחרר ממלחמת השחרור, היות והיינו פראי אדם גדולים, נתנו לו לנסות לעשות סדר בקבוצה שלנו. הוא היה מטפלת אצלנו בערך חודשיים, ואנחנו שברנו גם אותו. הוא הורס פה את התדמית שלו לחלוטין. ואחר כך, כאדם מבוגר, היינו יחד במזכירי הקיבוץ, שמעון, מזכירי עין השופט. שמעון היה המזכיר הוותיק ואני הייתי המזכיר הצעיר, עבדנו ביחד. ואז גם יצא לנו לא פעם לדבר על האירועים האלה של מלחמת השחרור וכולל קרב ניצנים. ושמעון, שני הדברים הם נכונים. הוא חשב שההחלטה להוציא את הדף הקרבי אז הייתה החלטה נכונה, כמעט אני הייתי אומר ברמה של להציל את החזית. והוא ככה חשב עד יום מותו. והוא באותה מידה חשב שהוא עשה טעות שהוא לא עמד על כך שזה יהיה, שיאמר שזה כישלון של החטיבה ולא כישלון של ניצנים. ושני הדברים היו נכונים באותה מידה. עכשיו אני רוצה לומר עוד דבר אחד. שמעון בא, הוא היה יקה והיו לו, הוא היה יקה שראו עליו שהוא יקה, אבל הוא לא היה פרוסי. הוא היה איש חם מאוד. הוא ביטא את זה באופן מאוד מאופק מתוך החינוך היקה שלו. הוא היה אדם חם מאוד, אוהב אדם, קשור לאנשים, מחשיב את האנשים, מחשיב את הקשרים עם האנשים. ובמובן הזה ייתכן שקצת התדמית שנוצרה, ואולי גם בעקבות האירועים האלה, לא תיארה אותו באופן נכון. אתם יודעים שדן אבידן, זיכרונו לברכה, בנו של שמעון אבידן, היה נדמה לי 4 שנים בכלא, בשבוי, בשבי במצרים. בניגוד לכל ההורים של השבויים וכל מה שפה נאמר על פדיון שבויים וכולי, מילה אחת לא נאמרה בפומבי על ידי שמעון. הוא לא העלה על דעתו שמותר לו להפעיל לחץ על אותם שלטונות ואותם אנשים שהיו מאוד קרובים לו. אנשים שהוא עבד איתם, אנשים שהיו פקודים שלו. איש לא שמע מילה בפומבי על מה שהאיש הזה עבר 4 שנים כשבנו היה בשבי. אבל דבר אחד אני מוכרח להגיד, ומבחינתי לא יכול שזה לא יאמר פה באופן הכי ברור. האמירה על איש כמו שמעון אבידן, שהיה באמת ישר כמו סרגל, היה איש חם והיה איש מאופק, אבל היה ישר כמו סרגל. להטיל בו את הדופי, שהוא נתן עדיפות לתנועתו, או יותר נכון, נאמר שם הופקרו למוות, בספר של אורי מילשטיין, שמומן בכספו של יצחק פונדק, שנכתב על פי הזמנתו הישירה של יצחק פונדק, שכל מה שנאמר שם על האפליה הפוליטית, נאמר האסמכתאות היחידות שם, מה שאורי מילשטיין מביא כחוקים לאמירות, הרעיונות שלי עם פונדק. ושם נאמר על שמעון אבידן שהוא הפקיר אותם למוות בגלל השייכות הפוליטית. לא סתם, לא הבין, לא הפקיר למוות. זו עלילת דם. לא פחות. זו עלילת דם חמורה ביותר, ויש מי שעומד מאחוריה.
ואת זה צריך להגיד. מעבר לזה הספר הזה לא שווה לשום התייחסות נוספת, כי אני כבר קראתי אותו מתחילתו עד סופו, אני לא היסטוריון, גם בלי להיות היסטוריון, אני אומר לכם חבל על הזמן. אבל כל מה שנאמר שם זו עלילת דם שיש מי שמימן אותה ויש מי שעומד מאחוריה ויש מי שמסייע לדוגמת הרעיון מאז של יעקב אחימאיר והתוכנית, הכתבת הטלוויזיה שהייתה לאחרונה, שגם היא באותה רוח. תודה.